פרשת השבוע ויצא, נגלה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו בחלום ואומר לו, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. יעקב רואה בחלומו סולם ובו מלאכים עולים ויורדים. הפרשנים מסבירים שיעקב ראה מלכויות שכובשות את הארץ זו אחר זו. פעם אדום, פעם בבל. והוא דואג שמא ההבטחה לא תתקיים. אבל אז הקדוש ברוך הוא מוסיף ואומר לו ומבטיח לו. ושמרתיך בכל אשר תלך. כי כל מי שכבשו את הארץ הזו הורשו לעשות זאת על ידי הקדוש ברוך הוא. אבל רק באופן זמני, עד לקיום הבטחה, ההבטחה והמימוש שלה, מעצם חזרתנו ארצה עם הקמתה של מדינת ישראל. אין שום פעולת טרור, אין שום הכרזה באום, או שום חרמה של האיחוד האירופי, שיכולה לשנות את העובדה המוגמרת והבדוקה, שהובטחה לנו לפני אלפי שנים, שארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל.